אנחנו יכולים להתפלל 50 שנה ו-80 שנה את אותה תפילה, ואנחנו צריכים לדעת שהתפילה היא לא מחויבת להתקבל, ואין תפילה של אדם עולה ריקם, זה יכול לבוא עם המשך, ואתה לא יודע איך זה בא ומה זה בא, והכוונה שאתה צריך לכוון בתפילה, שאתה חלק מהאלקות של הקדוש ברוך הוא, אתה נהיה חלק אלוקא ממעל, אתה כלי קיבול לקבל את הרפואה, את הברכה, את השמע קולנו, את כל התפילות, אתה נהיה חלק מזה. וזה העומק של האמונה, אנחנו מאמינים שהשם נמצא בתוכנו, קדוש ברוך הוא זה לא איזה משהו מלמעלה, שנותן פקודות מלמעלה לאנשים, תעשה כך, תעשה כך, כמו איזה מלך גדול, נוקשה, שנותן הוראות לאנשים ומנסים לרצות אותו. אלוקים נמצא בתוך כל אדם, ודאי שיש לנו עירה, ויש לנו פחד, ויש לנו אהבה, אבל הקדוש ברוך הוא עמו, הקדוש ברוך הוא עם כל אדם. השכינה בצער, אני בצער. תשעה באב זה זמן של עצבות, זה זמן של עצבות. זמן של שמחה, אז השכינה בשמחה, אז אנחנו בשמחה. זמן של כאב, אז כולם בכאב. זה המהות של יהודי. אם יהודי רוצה להתחיל לחיות את החיים, יש לי מצב רוח, הרווחתי, לא הרווחתי, ודאי שאתה צריך לעשות השתדלות. ודאי שאתה צריך לעשות כל מה שאתה יכול לעשות בשביל להצליח על פי הכללים שקבעת, ואתה יודע ואיך אתה צריך לעשות ומה אתה צריך לעשות. אבל אתה צריך לחיות את החיים שלך, שהמהות שלך זה הקדוש ברוך הוא.